שלום. כן, אנחנו נוכל לעזור לך. אני לקוח שלכם פה כבר איזה 15 שנה, אני יודע. ואני צריך הלוואה. מה השם? מוטי כהן. אדוני, אני רואה שלקחת פה 4 הלוואות מאוד גדולות בחצי השנה האחרונה. אני לא בטוחה שאוכל לתת לך הלוואה נוספת. כן, אבל הפעם זה, אני יודע, אני פשוט באירוע מאוד מאוד חריג, המשכנתא שלי חזרה לי כמה פעמים, ויש עיכול על הבית. מוטי, בוא תנסה להבין אותנו, יש לך כאן 4 הלוואות פתוחות שכבר לקחת. שיבי, אני כתבתי איזשהו תסריט, ואני אוטוטו אקבל עליו המון כסף. זה מהקרנות וזה, זה פשוט לא יהיה בעיה להחזיר את זה, אני יודע שזה לא בעיה. אני תסריטיים, לא... מוטי, אתה לא חדש פה, אנחנו יודעים מה קורה בחשבון הבנק שלך, זה כנראה לא ייפטר בזמן הקרוב, הלוואה נוספת לא תוכל לקבל. לפחות 80,000 שקל אני חייב. אדוני, אנשים מחכים אחריך בתור, התשובה היא לא. תקשיבי, אני לא יכול לצאת עם הילדים שלי לא אוהב. תנסי לפחות, דברי איתה, אולי אני אחזיר את זה, אני לא בורח מפה. וואי, אחותי, את לא מבינה מה היה לי בעבודה היום, אני חייבת להתרענן קצת. יש מצב שאנחנו יוצאות היום ביחד? זה הזוי, הוא נשמע? לא, זה היה קוריאה לגמרי, באמת, ממש. משהו. דפוק לגמרי. טוב, האמת שאני צריכה ללכת אבל, אז אני אשים חשבון, בסדר? סליחה, אפשר חשבון? מה אתם אומרות, אני אתן לכם איזה צ'ייסר, חשבון בבית, לפני שאתם הולכות? יאללה, תביא. טוב, אז האמת שזה באמת היום דפוק לגמרי. כן, ממש קשור. אבל הוא הציע לי העלאה, הבוס. הגיע הזמן. כן, באמת שהגיע הזמן. זה כאילו, נראה לי שמתחיל להעריך את העבודה שלי. נראה לי שמגיע לך. זה נראה לי שמגיע לנו לחיים. תביא. חיים טובים יותר. וחיים. היה לי ממש כיף. ביי. זה רק שאת חוזרת הביתה, טוב? כן. ביי. הוא שוכב על הרצפה בלי הכרה. אני חושבת שאני דרשתי אותו. אתם יכולים להגיע ממש מהר, אבל ממש ממש מהר. כן. אוקיי, תודה. פוקד, יש פה בסירה שלך לבוק מטה. אבל אני באמת לא קשורה לזה, אני לא יודעת איך זה קרה, אני לא... שלום. זהו, גרת החקירה לגבייך הסתיימה בשלב הזה. אנחנו משחררים אותך בערבות. טוב שבאת, את גם תחתמי. בבקשה.
תשבי. קרה. אוי מורן, אין לי מושג. משבת, אין לי מושג איך זה קרה. אני שנייה אחת נסעתי באוטו ושמעתי מוזיקה והכל היה בסדר, ורגע אחר כך ראיתי בן אדם מרוח על הכביש מול האוטו שלי. ג'ייסר, אני ידעתי שהייתי צריכה לתת לך לשתות אותו. מה נעשה עכשיו? יש לו עורך דין הזה שהשוטר נתן את הטלפון שלו. מורן. מה? אני יכולה להבטיח לי שלא תספרי כלום לאבא ואימא, אני לא רוצה להדאיג אותם עדיין. אל תדאגי, אחותי הקטנה והכל יהיה בסדר, הנה נקחי. יקירי, אורן פיירשטיין, העורך דין החדש שלך, תקשרי אליו עכשיו. איך עכשיו? ממש מוקדם. עכשיו, ממש מוקדם. תקשרי. רגע. נו, מורן, כבר היה אמור להגיע. שלום, אורן פיירשטיין. מורן, זאת שני. שלום, שני. נעים מאוד. בואו נשב פה. בואי. כן. טוב, שני. תראי, אני עשיתי קצת שיעורי בית. עכשיו אני רוצה לשמוע את נקודת המבט שלך, מה קרה מבחינתך. אני לא כל כך זוכרת את החלק של הדריסה. כל קצת זאת. מורפע לי. טוב, מורן ואני ישבנו בבר שלנו כרגיל יושבות בו, ושתינו כולה צ'ייסר אחד וגם הוא לא מתוכנן, זה היה על חשבון הבית. ונכנסתי לאוטו והכל היה ממש בסדר, נסעתי כרגיל וזהו, ואז נכנסתי לאוטו ונסעתי והנסיעה הייתה ממש כרגיל וזהו, משם הכל מורפל. אני מבין. את יודעת שהעובדות הן לא לטובתך. כן. עצם העובדה שאת שתית שייסר אחד, ואת מודה בכך. גם אם הרגשת שאת בכלל לא שיכורה, את אשמה, את נהגת בשיכרות. אבל השוטר שתשאל אותי אמר לי שאתה תוכל לעזור לי. הוא אמר שיש משהו שבטוח שיש לך איך לעזור, כי... תקשיב, יש לי עבודה שאני אוהבת, ואני צעירה כל החיים לפניי, אני חייבת העזרה שלך. אין לי מה לעשות הרבה. חוץ מללוות אותך במשפט ולקוות שתקבלי 3 שנות מאסר, אם לא... מה פתאום מאסר בפועל? מה פתאום? לא, לא, חייב להיות משהו אחר שאפשר לעשות. כל דבר, בטוח יש פתרון אחר. האמת היא שיש עוד פתרון. שהעובדות הן לא לטובתך. חוץ מללוות אותך במשפט ולקוות שתקבלי 3 שנות מאסר, אם לא. Thank you.
הלו? הערתי אותך. לא, לא, מה פתאום, אני רק כבר מזמן. קיבלתי הרגע את ה-SMS שלך. אני שמח, אני חושב שקיבלת את ההחלטה הנכונה. נפגש מחר ב-12 בצהריים בחורשה? יופי. למה דווקא פה? האמת שקצת מפחיד פה, לא? הכי בטוח פה. שמי. כן. הבאת הכל? כן, הבאתי הכל, יש פה הכל. יופי. ואורן, רציתי להגיד לך באמת תודה על הכל. זה לא מובן מאליו כמו שעשית בשבילי. בשמחה, זאת העבודה שלי. כל הכבוד, אני באמת חושב שקיבלת את ההחלטה הנכונה. כן. אבל האמת שאם הוא צריך עוד... אני חייב לזוז, אז נדבר. תודה. הלו. כסף אצלי. תשמעו, קודם כל רציתי להגיד לכם תודה, עשיתם אחלה עבודה. הפסדתם לי את הבית, אני יודע שזה נשמע... אבל לכם תדעו, אולי עוד יום אחד יעשו לזה סרט. יש עוד פתרון אחד שהמשפחה הציעה. יש להם כסף. כסף אצלי. אני אתן לכם איזה צ'ייסר חשבון בית לפני שאתם הולכות. סבבה, אוקיי, תביא. אני אגיע ממש מהר, אבל ממש ממש מהר. כן. אוקיי, תודה. יש לך פה טלפון של עורך דין, שאולי תצטרכו, שיהיה לכם בהצלחה. אתה חושב שהוא יהיה בסדר? אני פשוט, אני לא יודעת איך זה קרה. גברת, בואי איתך, בבקשה. קום, קום. לא בסדר, אחי. הם הולכו. בוא נמשיך ונהיה בשביל.